היום נלמד בלי נדר נושא מאוד מורכב בהלכות ריבית. הנושא הוא שמור לי ואשמור לך. דוגמה, ניקח דוגמה. תודה, מכינה על כותך. הנה, תן לי. תודה רבה, שבר. הכל פה, הכל טוב. הכל בסדר. הנה, בסדר. תודה רבה. טוב, היום נושא השיעור שמור לי ואשמור לך. מה ביאור הדבר שמור לי ואשמור לך? הכוונה היא כזאתי. אדם חשמלאי שמבקש מחברו, תעשה לי עבודת נגרות ואני אעשה לך עבודת חשמלאות. או ספר, אומר לחברו, אני אעשה לך תספורת, אתה תיקח אותי נהג מונית, תיקח אותי לפסגת זה פה מבר אילן, תיקח אותי, האם יש בזה איסור ריבית או אין בזה איסור ריבית? מתי יש איסור? מתי אין איסור? מה הדין לצורך מצווה? מה הדין לצורך מצווה? האם יש בזה איסור או אין בזה איסור? שם השם נעשה ונצליח, נפרק את ההלכות הללו. מה הדין לומר לחברו, תלווה לי, אני אלווה לך, בתנאי שאתה תלווה לי גם. תן לי את הדירה שלך, בתנאי שאתה שבת חתן, אני אתן לך את הדירה שלי, סליחה. בתנאי שגם אתה תיתן לי את הדירה שלך בשבת חתן, תזכור, אני עכשיו נותן לך את הדירה שבת חתן הזאת, אין בעיה, עוד חודשיים יש לי שבת חתן, תזכור, אתה תיתן לי את הדירה שלך. האם זה נקרא ריבית? כל זה נקרא שמור לי ואשמור לך. נחלקו הפוסקים, זה ריבית דאורייתא או ריבית דרבנן. אז בוא נראה, כבודו אומר, לא? ובוא נראה בעזרת השם יתברך. קודם כל נפתח את המקורות ונראה בעזרת השם יתברך על הנושא הזה. רק זה משמיים הרי, הרב בלוקה, אדם משמיים הרי. הדף הזה יצא לי גדול, אף פעם לא יוצא כזה גדול. למה? מרוב שההלכות האלה קשות, זה יצא גדול. כן. הבן שלי אמרנו לרישום, יש כבר שמונה, מה זה משפחות, מה זה אחים חיים? בסדר, מה הבעיה? טוב, זה אין בעיה. ממש. טוב, זה אין בעיה. יד ימינו. פה רק זה, מה? בסדר, רק זה שמור לי ואשמור לך, זה הנושא. המשנה, במסכת בבא מציעה, פרק ה', משנה י'. המשנה אומרת ככה, אני קורא את המשנה, אבל אני כבר מסביר את המשנה הזאת. המשנה אומרת, רשאי אדם לומר לחברו, עשה עמי עבודת ניקוש, ואני אעשה עמך עבודת ניקוש בשדה שלך. ביאור הדבר. ניקוש, זה הכוונה היא להוציא את האבנים מהשדה. זה אותה פעולה. לי יש שדה ולך יש שדה. אומרת המשנה, אותה פעולה, מותר לי, אני אעשה היום ואתה תעשה מחר. למה? אין פה שום פירעון ואין פה שום דבר. זה אותו דבר. אין אף כמינה, כי זה אותה עבודת ניקוש. אתה צודק שבזמן, אבל פשטות מהמשנה משמע, זה נכון, אבל בפשטות המשנה אומרת שאם הוא עושה עבודת ניקוש היום ועשה עמך למחר, אומרת המשנה אין זה איסור ריבית. מתי יהיה בעיה? עוד פעם, וכל זה למה? כי זה אותה מלאכה. אז בוא ניקח דוגמה, בוא נתרגם את זה לזמננו. חשמלאי אומר לחברו, בוא תעשה לי עבודת חשמלאות היום, אני לא יכול, אני מאוד ממהר, אין לי זמן, תעשה לי עבודת חשמל. אני בעזרת השם יתברך, מחר אני אחליף אותך. אני אעשה את עבודת חשמל במקומך. כיוון שזוהי אותה מלאכה, אומרת המשנה, אין בזה איסור בכלל. מתי יש איסור? אומרת המשנה, לא יאמר לחברו, נקש עמי היום ואעדור עמך למחר. או עדור עמי היום ואנקש עמך למחר. יש עבודת ניקוש ויש עבודת עידור. ניקוש, מה זה אמרנו? זה להוציא את האבנים. עידור, מה זה עידור? זה לעדור. אז זה אחת עבודה קלה, אחת עבודת קשה. אומרת המשנה, לא יאמר אדם לחברו, אני היום אעשה עמך עבודת ניקוש,
עכשיו, בתמורה לעבודה הזאת, תעשה לי עבודת עידור. זאת אומרת, היום אנחנו עושים ניקוש, מחר איזה עבודה אנחנו עושים? עידור. זה לא אותו עבודה, אומרת המשנה שאסור. מדוע? כיוון שהניקוש קשה מהעידור, עוד רגע נסביר את המשנה, עוד פעם נגיד את המשנה הזאת. אז יצא מפה, מורה ורבותי היקרים, החלפת עבודה. החלפת עבודה, אם זה לא באותו יום, אומרת המשנה, הרי זה אסור. מדוע? מה הסיבה? מדוע רבותינו אמרו לנו יש איסור להחליף עבודה? מה יש בזה? אני מלווה לך כסף? כל איסור ריבית, עד עכשיו מה למדנו? מתי זה איסור ריבית? שהוא מלווה לחברו כסף. אני מלווה לך 1,000, אתה מחזיר לי 1,200. אני מלווה לך 1,000, אתה מחזיר לי 1,000 במתנה. פה איזה הלוואה יש? שום דבר, אנחנו בסך הכל מחליפים עבודה. לא עשינו כלום. מדוע רבותינו הורו לנו שגם בהחלפת עבודה יש איסור? מה הסיבה? שתי טעמים מצינו בראשונים, מדוע רבותינו אסרו לנו להחליף עבודה בעבודה. זה נקרא בלשון העם ברטר. מה זה ברטר? להחליף עבודה בעבודה. מדוע רבותינו אסרו לנו להחליף עבודה בעבודה? אבל כל זה מדובר שזה לא באותו יום. עוד פעם אני אומר, אני היום עושה עבודת נגרות, מחר הרב ולוקה עושה לי עבודת חשמלאות. לא באותו יום אסור. מה הסיבה? סיבה ראשונה, כתב ראשי, הרמב״ם, ועוד כמה ראשונים, שזה נקרא אגר נתר. מה אגר? הסברנו, מה זה אגר נתר? יש כלל בהלכות ריבית. כל מתנה, עבור המתנת המעות שאני אמור לשלם לך, זה איסור ריבית. זאת אומרת, אני חייב לכבודו 1,000 שקל. הגיע תאריך הפירעון היום. היום נניח יום רביעי, בית אדר בית, נכון? היום רביעי בגימל אדר בית. הגיע תאריך הפירעון היום, גימל אדר בית. אין לי מה לשלם לך. אני אומר, אתה מוכן, רבנו יקר, לחכות שבוע? בסדר. אתה מחכה שבוע, אני מביא לך 1,000 שקל במתנה. למה מתנה? מתנה זה שהסכמת לדחות לי את תאריך הפירעון. זה נקרא אגר נתר, זה ריבית. גם פה זה ריבית, בדיוק אותו דבר. אני ביקשתי ממך, אני ביקשתי ממך עבודת נגרות, תעשה לי עבודת נגרות. מה אני אמור להחזיר לך עכשיו? תשלום, עבודה. מה אני מחזיר לך עכשיו? בגלל שעשית לי עבודה, ואין לי איך לשלם לך. אני צריך לשלם לך על הנגרות, נכון? אין לי איך לשלם לך. אני מחזיר לך עבודה. איזה עבודה אני מחזיר לך? יותר מרובה. אז זה אגר נתר, זה ריבית. לכן, מה? באותו יום אין בעיה. אבל, רגע נסביר למה באותו יום אין בעיה. רגע, נסביר את הכל, לאט לאט. למה באותו יום? למה נצבר? עוד שנייה אחת. נלך לפי הסדר של מרן, הכל יבוא. אבל יצא מפה, מורי ורבותיי, אם אני חייב, עשית לי עבודת נגרות, ואני מחר מחזיר לך עבודת חשמונאות, מה זה נקרא? זה נקרא אגר נתר. למה זה נקרא אגר נתר? כי זה שכר. אני חייב לך על עבודת נגרות. כמה עולה עבודת נגרות? 600 שקל. אין לי איך לשלם לך. מחר אני מחזיר לך עבודת חשמונאות. כמה עבודת חשמונאות שווה? 700. זה 100 שקל. למה אתה מחזיר עבודת חשמונאות? שכר. על זה שאתמול הוא הסכים לו לקבל כסף. אז זה נקרא אגר נתר. אגר נתר, אין בזה איסור, מה? אותו שווי אין בעיה. אבל אני לא יודע למה מקמד אותו שווי. מי אמר לך? בסדר? מי אמר לך? זה סיבה אחת. סיבה אחת שרבותינו אסרו, מצד אגר נתר. הרעב"ד מסביר מצד סברה אחרת. מה? מצד שאה בשאה. למדנו איסור בריבית, שאה בשאה. אם אני מלווה ממך חפץ, דוגמה, דיברנו על דולרים. אני מלווה ממך 100 דולר. עכשיו, אני לא יכול להחזיר לך 100 דולר ירוק. למה? כי לפעמים הערך של הדולר הוא לא אותו דבר. הערך הוא שווה יותר, נכון? הערך שווה יותר. אז גם פה בדיוק אותו דבר. שאני לוויתי ממך עבודת נגרות.
אם עבודת חשמלאות שווה יותר, זה אני מחזיר לך דבר שהוא שווה עוד יותר ממה שהייתי חייב לך. זה כמו שאה בשאה. אלא אם כן יש לו באותו אמין. מה זה מאותו אמין? מאותו אמין, הכוונה היא עושה אותו באותו יום מלאכה. בסדר, אבל כל שעושה לו מלאכה למחרת, הרי זה איסור שאה בשאה. הנה רבותינו לימדו אותנו שאסור לאדם לעשות מלאכה לחברו, תמורת מה שהוא מחזיר לו עבודה אחרת ביום המחרת. וזה נקרא האיסור הזה, איסור החלפת מלאכה במלאכה, שתי טעמים. השאלה היא מורי ורבותיי, האם זה איסור דאורייתא או איסור דרבנן? להחליף, כבודו עונה מיד, השם ייתן לך נחת, השם ישמח אותך כך, אתה יודע מה, שולף. אבל זה לא מדויק כמו שכבודו, הרב בלוקה. אני אוהב אותו אהבת נפש, זה צדיק, זה הרב בלוקה, זה עונה מומלואה, השם ישמור אותו, אין עליו. השם ישמח אותו. אבל מחילה, מה שכבודו אומר, הרב בלוקה, זה תלוי מחלוקת בפוסקים. האם איסור, הרוטבי זה כל כך מצוי, ואנחנו נאמר עכשיו, חצי הוא צדק, בסדר, השם ישמור אותו, תן מה. רבותיי, אנחנו ניתן כמה דוגמאות על זה. ואנחנו נראה, מורה ורבותיי, זה בעוונות המון נכשלים בזה. עכשיו אצלי אחד בשיעור בפסגת זאב, הוא ממש התחיל להוריד דמעות. אמר לי, הרב, אני כל היום עושה את ההלכות העבודה הזאת, אבל זה תלוי, בוא ניקח דוגמה אחת, מה הדין שותפים? בסדר? שנייה אחת. בוא ניקח דוגמה אחת, מה הדין שותפים? שותפים, מה הכוונה? יש ראובן ושמעון, שניהם שותפים. זה עושה מלאכה א', וזה עושה אחר כך, הם שותפים, אבל זה עושה ככה. שותפים לא נאמר האיסור. למה? כי שתיהם צריכים לעשות את המלאכה. הם שותפים בכל הרווחים. הם גם בזה, בהכל הם שותפים. זאת אומרת, הם שותפים גם ברווחים. שותפים גם בהפסדים. בזה לא נאמר האיסור של החלפת עבודה. דוגמה, זה שותפים, לא נאמר האיסור של החלפת עבודה. עכשיו תראו, מורי ורבותיי, האיסור הזה זה לא דווקא החלפת עבודה בעבודה, זה גם החלפת חפץ וחפץ. בוא ניקח דוגמה, מורי ורבותיי. אני עכשיו, נגיד שאיך שאני וכבודו שכנים, בסדר? לצורך העניין. ברוך אתה אדוני, אלינו מלך העולם שהכל נהיה מדברו. שם כוח על התאים. השם ישמח אותך. השם יאיר לך. תאים משובח כזה ממותי. השם יאיר לך. אבל עבודת יד, ממש משובח, שיברך אותך, שכל מי שונות תמחה לטובה, שתהיה בריא, 120, תוך נחת ושמחה, תודה יזכה לקבל משיח, תתקנו פה בבית הכנסת, ככה, השם ישמור אותך, תהיה בריא, השם יאיר לך. אפילו באיסור החלפת חבץ וחבץ, בואו ניקח דוגמה. אני, שנינו שכנים, אני מביא לך כיסאות, עוד לא צריך כיסאות, אני מביא לך כיסאות, אבל בתנאי. עוד חודש, סתם אני אומר דוגמה סוכות, סתם, עוד חודש סוכות, בסדר? חודש אב נמצא, עוד חודש סוכות. אני צריך לעשות חור בקיר, כן? אין לי מקדחה חשמלית. אתה יש לך מקדחה חשמלית, ניופן, כאילו החברה הכי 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 טובה. מה, ממש, חברה מעולה. אני מביא לך כיסאות בתנאי, מה בתנאי? שתלווה לי את המקדחה החשמלית שלך, נכון? אין בעיה, בכבוד, אין בעיה, תביא את הכיסאות, אני עוד חודש, ועכשיו מתברך, ייתן לך את זה. נו, זה איסור ברטר, זו החלפת, אותו דבר באותו דבר. אני נבאתי לך דבר, נכון? אתה צריך להחזיר לי. מה אתה מחזיר לי עכשיו? דבר יותר משובח. כל שמחזיר דבר יותר משובח, כל דבר יותר משובח, יש בזה איסור ריבית. לאו דווקא בהחלפת עבודה, עוד יותר. ראובן, הרכב שלו התקלקל. הכניס אותו למוסך. בשמעון, אמר לו, אני מסכים להלוות לך את הרכב, אבל בתנאי. עוד מעט, חול המועד, פסח. אתה איזה רכב יש לך? מרווח, 10 מקומות. כן? 10 מקומות. עכשיו, בתנאי, אני נתנה לך את הרכב הקטן שלי, בתנאי, שבכל המועד פסח, מה תעשה?
תיתן לי את הרכב היותר גדול. עוד פעם, זה איסור החלפה. איסור החלפה, איזה איסור יש בזה? יש בזה איסור ריבית. זה לאו דווקא רק בעבודה ושכירות אדם, אלא גם בהשאלת חפצים. שאם השאיל לו חפץ ונותן לו חפץ יותר גדול, יש בזה איסור ריבית. השאלה, עוד פעם, בסדר? ברור הנושא הזה. השאלה היא, מוריי ורבותיי, האיסור שאמרנו, ואחרי זה נמשיך. האיסור הזה זה ריבית מדני התורה, או האיסור הזה ריבית מדי רבנן. מצינו מחלוקת פוסקים, ונפקמינה, נגיד שתי נפקמינות מהנושא הזה. האם איסור החלפת עבודה ועבודה זה איסור דאורייתא או דרבנן? וכמה נפקמינות נאמר? בכבוד. זה רק שעשה איתו תנאי, יאיר לך כל הכבוד, השם ישמרך. זה רק שעשה איתו תנאי, רק שעשה איתו תנאי. עכשיו נמשיך על המורה, וזה מצוי, וזה מאוד מצוי הדבר הזה. מצוי איתו, מחליף איתו עבודה, מחליף איתו עבודה. אני עושה איתך בתנאי, אבל לא, אני מחליף איתך. לא אמר לו כלום. חדש אמרנו, תעשה טוב, אתה יכול להחליף אותי? נו, מה הבעיה? לא ייתנו מראש. לא ייתנו מראש, דווקא שיתנה עמו. לא, אבל שם זה שיעה ושיעה. זה היסטור אחר. פה הדור עמי והענקי שמך, זה רק בתנאי, אם לא התנאי מו, אני אומר לך, אני עשיתי עבודת נגרות, זהו, לא כלום. לא היה משום הסכם. כמו שהוא אומר, עוד חודש, אתה יכול להחליף אותי בחשמל? הוא עשה לי עבודת נגרות, אמרתי, לא אין בעיה, כך, לא רוצה כסף, מתנה, כל דבר, תהיה בריא, לא רוצה כלום. עוד חודש מה רוצה עבודת חשמלות, מה הבעיה? לא יתנו אחד עם השני. לא, לא, זה לא מי. פה זה רק התנאי מו, הדור עמי על מנת שעקו שמך. זה היה פשוט. עכשיו, מוריי ורבותיי, האם האיסור הזה הוא איסור דאורייתא או איסור דרבנן? ונסביר בלי נדר כמה נפקמינות שיוצאות להלכה מהדין הזה, אם זה איסור דאורייתא או איסור דרבנן. באותו יום זה נקרא שתיהם עושים אותה מלאכה. אותה מלאכה. אפילו שתי מלאכות שונות. זה נקרא אותה מלאכה. אותה מלאכה. עכשיו, כותב הלבוש. האיסור הזה של הדור עמי והנקש ממך, אתה, אין לנו הדור עמי והנקש ממך, נכון? עשי עמי עבודת נגרות, ואני למחר בלי נדר יעשה איך עבודת חשמלאות, כותב הלבוש זה איסור דאורייתא. למה? בוא נקרא את לשנו רגע, בוא נקרא את לשנו מילה במילה. מדוע הוא כותב זה איסור דאורייתא? שימו לב. אומר, אף על גב דנשך, אף על גב דנשך האמור בתורה בפירוש, לא נאמר אלא בכסף ואוכל, דכתיב את כספך לא תיתן לו בנשך, מכל מקום כותב הלבוש, ריבדה התורה נשך, כל דבר אשר ישך, לרבות כל מיני נשך אסורים, ולא בכסף ואוכל, אלא אפילו בכל דבר. אומר הלבוש, למה זה איסור דאורייתא? התורה, איך התורה קראה לריבית? איך התורה אמרה שאסור להלוות בריבית? התורה אמרה, אל תלווה בריבית? מה זה נשך? נשך זה ריבית. רגע, מה זה נשך? מחילה מכותכם. בוא נשאל אדם נורמלי. תגידי, אדוני היקר, אתה, השם ישמרך, רבנו, מה זה נשך? לנשוך. יפה, לנשוך. התורה אמרה, אסור לך אתה המלווה, כן, לא אתה, מחילה. אסור לך אתה המלווה לנשוך מהלווה. אומר הלבוש, כל סוגי נשיכה זה מהתורה. מעלים על ידי הלוואה, מעלים על ידי החזרת מלאכה יותר קשה. אתה נשכת ממנו. אם נשכת ממנו, זה נקרא ריבית. מה אכפת לי איך אתה נושך? יחילה, בוא נרגיד. מה זה לנשוך? זה אתה נושך, נכון? הוא מכאיב. מה אכפת לי אם אתה מכאיב ככה, או מה אכפת לי אתה מכאיב ככה? אתה מכאיב. אסור לך להצער. מה זה משנה איך אתה מצער? יש אחד מצער בצורה כזאת, יש אחד מצער בצורה כזאת, אתה מצער את... מה אתה חושב, שאדם מצער את חברו זה יעבור לו ברגיל? מידה כנגד מידה, מה נאמר? רגע, מידה כנגד מידה, מה? לא בטלה מן העולם. לא בטלה מן העולם, אין דבר כזה. אתה תצער ותשחק את עצמך צברון לבן, כאילו אתה האדם הכי טוב שבעולם. המשמיים יודעים שאתה מצער, בסוף כלונך יתגלה ברבים. כלומר של אותו המצער, אי אפשר לשחק, אי אפשר ללכת עם מסכה. מתי הולכים עם מסכה? בפורים.
בפורים יש מסכה, נכון? אי אפשר, בורא עולם, אם זה, אם זה מצייר, בסוף שמיים יתגלה קלונו ברבים. גם פה, התורה אמרה לא תשיך, אל תנשך את הלווה. מה אכפת לי איך אתה נושך אותו? מה אכפת לי איך אתה מצייר אותו? אם אתה לוקח לו על ההלוואה יותר, או אתה לוקח, אתה מבקש ממנו עבודה יותר גדולה. לכן כותב הלבוס את דאורייתא. התז קובע, זה לא איסור דאורייתא, אלא מה? רק איסור דרבנן. בוא נגיד דווקא מינה. יש לנו כלל, רגע, מה ביקשנו הרב היקר? מה ביקשנו הרב הלוקה? עוד פעם, מה ביקשנו הרב הלוקה? להמתין, נכון? להמתין בנחת. נכון? מה ביקשנו? נחת, שם ושמח. אולי יש תקוסטי קצת ככה עם לימון, הרב הלוקה, איזה רגוע. לאט לאט, שם ישמריך. מה עכשיו? מה נפקא מינה בזה דאורייתא או דרבנן? בואו נסביר מה נפקא מינה דאורייתא או דרבנן, בואו נראה. אדם בא לתלמוד תורה, כן? בא לתלמוד תורה, או בא לבית הכנסת. בית הכנסת, אני לא יודע אם זה מצוי, מכן, אני לא יודע אם זה מצוי, לא יודע, אבל בא לתלמוד תורה של הבן שלו. ורוצה לשלם שכר לימוד. שכר לימוד עבור מה שהבן שלו יושב ולומד בתלמוד תורה. בא הרב, המנהל של התלמוד תורה, אומר לו, תשמע, אני לא רוצה ממך שכר לימוד. אני רוצה שבראש תעשה לי עבודת מזגנים בכל התלמוד תורה. וזה תיפטר מהשכר לימוד של הילד שלך לכל השנה כולה. בואו נתבונן, מוריי ורבותיי, כמה זה השכר לימוד? הרבה פחות. כמה זה עבודת המזגנים? הרבה יותר. יפה מאוד, איך תאמרו את זה יפה? הרבה יותר. זה עשה עם העבודה היום, הדור ימי היום והענקה שמך למחר, נכון? מה שלמדנו עכשיו, הדור ימי היום והענקה שמך למחר. יש בזה אמרנו איסור ריבית. עכשיו, אם תאמר שזה ריבית מהתורה, אפילו לדבר המצווה אסור. אם תאמר ריבית דרבנן, ריבית דרבנן לצורך מצווה, מה הדין? מותר. איפה למדנו שריבית דרבנן לצורך מצווה מותר? איפה למדנו? שריבית דרבנן... מה? יפה, שמשמח אותך, כל הכבוד. בואו נסביר את זה. בואו נסביר שקודם אומר, ונרחיב על זה עוד יותר. מה שקודם אומר, נרחיב על זה עוד יותר. איפה למדנו שריבית דרבנן לצורך מצווה מותר? הפסוק אומר, ואישה אחת צעקה מבני הנביאים, עבדך אישי מת. מי זאת אישה אחת? אשתו של יהורם, יפה מאוד. אשתו של עובדיה, סליחה. אשתו של עובדיה, מה היה? היה אחאב, נכון? שר האוצר, אשתו מי הייתה? הייתה איזבל. היה שר האוצר, מי היה שר האוצר? עובדיה. עובדיה, מה עשה עובדיה? הוא לקח 400 נביאים והחביא אותם. עכשיו, איך הוא יאכיל אותם? איך הוא יאכיל אותם? מאיפה יהיה לו כסף להאכיל אותם? מכר את הווילה שלו, מכר את התכשיטים שלו, מכר את כל קופות החיסכון שלו, כן? את כל קופות החיסכון שלו. ועדיין לא הספיק לו הכסף להכין את 400 נביאים. מה הוא עשה? הוא חצה אותם לשתיים. הוא אמר, אם יבוא אחד ויקר, וישאר לפלטה. מאיפה הוא למד את זה? למד את זה מיעקב, מיעקב אבינו. עכשיו, לא היה לו כסף. למי הוא הלך? לבן של אחאב. מי זה הבן של אחאב? יהורם. בא ואמר לאדוני, תלווה לי כסף. בסדר, תלווה לי כסף. לא. תלווה לי כסף. תלווה לי כסף. עכשיו שאלווה לו כסף, כדי למי הלחיות? להחיות את הנביאים. עבדי השם, יחיה אותם. עכשיו, רגע מכילה. אחר כך מה קורה? זה עובדיה נפטר. בא הנושה. מי זה הנושה? הבן של אחאב יהורם. הוא בא לקחת את הכסף. הבא, אשתו של עובדיה, בא לאלישע הנביא. עבדך אישי מת, ואתה בא נושה. מה אמר לה, מה יש לך בבית? כי עם הסוך שמן, נכון? בקבוק שמן. שפך אותו, ואז מילא בקבוקים, ואז מכר את השמן, וכך החזיר את החוב. רבותינו למדו, שאדם מברך ברכות המזון, הוא צריך שישאר לו פת על השולחן. ככה רבותינו למדו. צריך שישאר לו פת על השולחן. מאיפה הראיה? הראיה היא, כן שאין אין הברכה חלה, אלא אם כן משתייר בו משהו. למה עובדיה, למה אלישע הנביא אמר לאשתו של עובדיה, אם יש לך בקבוק שמן? מה הסיבה? רבותינו למדו שהברכה צריכה לחול על משהו. לכן, מי שברך ברכת המזון, צריך להשאיר מעט פת. מעט פת. שיברך עליו ברכת המזון. נפקא מינה, מרן לשולחן ערוך כותב, וקוף פת.
קוף פי באור החיים, בסעיף ב', ביורה דעה, קוף עין ח'. שתי קומות מרן כותב, יש עבודה זרה של גד. מה זה גד? מה זה גד? אורחים שולחן, חזק וברוך. אורחים שולחן, אורחים שולחן. לכן, אם האדם נשאר לו שריות, שער לופת, ואתה מביא פת שלמה, זה נקרא עבודה זרה של גד. אלא אם כן, נגמר לו כל, אפילו השריות, נגמר לו הכל, אז מביא פת שלמה. אבל נשאר לו שריות, מביא פת שלמה, מה זה נקרא? שנת מרן זה נקרא עבודה זרה של גד. תז כותב מה הדין בערב שבת, בפדיון הבן, האם יש בדין הזה או לא. על כל פנים, מפה למדנו שאין הברכה חלה, אלא אם כן חל על זה משהו. עכשיו, איך הבן של עובדיה, יהורם, הלווה לעובדיה? מה, הוא היה צדיק? ודאי שהלווה לו בריבית. הוא לא קצץ, אבל הלווה לו בריבית. אמרו רבותינו שריבית לצורך מצווה, מה הדין? מותר. דוגמה, אדם רוצה להשיא יתום, עכשיו הוא צריך כסף מאדון העשיר הנכבד הזה, אז הוא רוצה לעשות לו ריבית. דוגמה, עושה לו ריבית מוקדמת. מה זה ריבית מוקדמת? הוא בא פתאום נותן לו מתנה. מה קרה אתה נותן לו מתנה? תהיה בריא, השם ישמור אותך. אחרי זה אומר לו, אהובי היקר, אתה יודע, יש לנו פה הכנסת קלה, יש פה חתן יתום, קלה יתומה, אתה יכול לעזור משהו? זה ריבית דרבנן, ריבית מוקדמת. אדם נותן לחבר קודם כל מתנה, ואחרי זה רוצה ממנו הלוואה. מה זה נקרא? זה נקרא ריבית מוקדמת. לדעת מרן, אפילו שלא פירש. לפי הרמה, נסביר את זה, יודעים? אולי נסביר שנייה יותר בהרחבה, מה זה ריבית דרבנן. אדם עושה אירוע, עושה בר מצווה. עכשיו, הוא לא התכוון. הוא נתן לחברו מתנה 1,000 שקל. בדרך כלל, אדם בא לאירוע, נותן 1,000 שקל מתנה, לא מצוי, נותן 300, 400. חס שלום, הוא לא נותן בכלל, ויושב ואוכל, מה הוא נקרא? הוא נקרא גזלן. מי יתיר לך? חש אחד בא, לא, זה אח שלי. לא, זה אחי. בא עם 10 ילדים. לא, אחי, 10 ילדים, אתה לא נותן שקל מתנה, אז מה אם זה אחיך? מה זה אחיך רוטשילד? מאיפה יחסה את זה? מה? מאיפה יש לו כסף? מה, יש לו מדפסה של כסף? זה לא נעים, זה גזל. שוב, גזל הדבר הזה. אדם שיושב באירוע ולא משלם לכל הפחות על המנה שאוכל, זה גזל. הוא יכול לתבוע אותו לדין תורה אחר כך. יכול להיות לדין תורה, אדוני, מי אמר לך לבוא ולשם? מה אתה רוצה? אתה לא רוצה, אל תבוא, מה אתה בא? פרט שהמנה היא מנה יקרה, המנה היא לא זולה. זה לא מנה שעולה 70 שקל, שמו מה? עניים, מכניס עניים. זה משהו אחר, מכניס עניים זה משהו אחר. האדם בא לאירוע צריך לשלם על זה. אין שום היתר בעולם לבוא לאירוע ולא לתת מתנה. אין שום, אלא אם כן בא לאירוע, בא ואומר לך, אני פותר אותך. אם האוכל יזרק, הרב? בסדר, אבל מאיפה אני יודע מה האוכל יזרק? שאני הזמן, ראובן הזמין את שמעון, הוא לא אמר, אתה תבוא ותאכל את האוכל שיזרק. הוא הזמין, ושמעון הגיע, אז הוא הבין שהוא צריך לשלם לו על האירוע. מה אתה רוצה, איפה הוא ישלם? לא, הוא יצא אחרי זה בפחנף, אני מכיר צדיקים. שיצאו אחר כך מהאירועים, לקחו גמחים על גבי גמחים, למה? כי בא כל מיני חכמולוגים למיניהם, לא, הוא לא צריך כסף, מה, אין לי כסף, אין לך כסף, שמה באת? שמה באת? איזה מין דבר זה? מי יתר לך לבוא, לשבת? אין יותר בעולם על הדבר הזה. אז בוא נראה, מוריי ורבותיי יקרים, הלאה. אז עכשיו אדם נותן, כמה אדם נותן אירוע, נותן לאירוע? נותן לאירוע 1,000 שקל מתנה, 400 שקל. פתאום הוא נתן לו 1,000 שקל. למה נתן ראובן לשמעון 1,000 שקל? הוא לא פירש לו, סתם. נתן לו 1,000 שקל. שמעון רואה את ראובן אחרי יומיים, אחרי הבר מצווה, ישר כוח, ישר כוח על המתנה. לא, אהובי היקר, זה אני נותן לך בלב שלם. למה? סתם. בשום, סתם, נתתי לו סתם, בסדר? אין שום בעיה, עד פה יש בעיה? מעדין, אם עכשיו ראובן שנתן את 1,000 שקל מתנה, רוצה הלוואה משמעון. עכשיו, שמעון נעים לו או לא נעים לו? לא נעים לו, למה שמעון לא נעים לו? הוא נתן לו 1,000 שקל מתנה, זה נקרא ריבית מוקדמת. אבל הוא פירש לו או לא פירש לו? הוא לא פירש, למה נתן את המתנה? סתם, לפי הרמה, ריבית מוקדמת, מתי ריבית מוקדמת? דווקא רק שפירש. לפי מרן, אפילו לא שלא פירש. סתם, נתן לו מתנה יותר, הוא לא התכוון לכלום. אחרי זה ביקש ממנו הלוואה. זה נקרא לדעת מרן השולחן ערוך, ריבית מוקדמת. ריבית מוקדמת, איזה איסור זה? זה דאורייתא או דרבנן? דרבנן. ריבית מוקדמת לצורך מצווה, מותר.
בעל הגמח, מה אומר? קודם כל נתן העשיר הזה, מה נתן העשיר הזה? איזה מתנה גדולה. השם ישמור אותו. אחרי שנתן לו את המתנה הגדולה, מה עושה? מה עושה? בוא תעשה לי טובה. אתה יכול בבקשה לעזור לחתן הזה? בסדר, אני אעזור. למה נתת לו מתנה? קצת ריבית, כדי לפתוח את ליבו. מותר לתת ריבית מוקדמת? אסור. לא, לצורך מצווה, מה הדין? מותר. אז גם פה, כל ריבית דרבנן לצורך מצווה מותר. הוא הדין הוצאות שבת. הוא הדין הוצאות שבת. אדם, אין לו מלא, אין לו כסף, מספיק להוצאות שבת. תלוי, הוא למד שולחן ערוך, משנה ברורה ברש מם ג' מתי לבוא עליי, אני פורע. מתי יעשה שבתך חול ואת תזדקק לבריות? מתי כל המענג את השבת נותנים לו נחלה בלי מצרים? יש בזה שלוש קטגוריות, כך כותב המשנה ברורה. זה לא כל אחד, זה תלוי אם יש לו 200 זוז, שקופת השכונה יכולה לחיות אותו או לא יכולה לחיות אותו. טוב, הוא צריך הלוואה לקנות לחם ויין. הוא יודע, השכן שלו קשה לו, הלווה ממנו 200 שקל, רצה לפייס אותו, יחזיר לו 200 שקל עם איזה שוקולד אחד. רבי עופר, השם ישמור אותך. יחזיר לו 200 שקל עם שוקולד אחד. מה כבודו אומר? מותר או אסור? זה ריבית דרבנן. אבל פה זה לצורך מצווה. למה לצורך מצווה? שלא עונג שבת. נכון? שלא עונג שבת. ריבית דרבנן לצורך מצווה. מה הדין? מותר. בסדר, חלה מה יעשה איתה? הוא מחזיר לו את ה-200 שקל עם שוקולד יפה. ככה. עם שוקולד פרה. מונה בכבוד. זה צורך מצווה, צורך שבת. צורך שבת, חלה יביא. הוא לא רוצה חלה, הוא רוצה שוקולד. מה אכפת לי מה מביא לו עכשיו? שאני שמח אותך. יהיה חלה מתוקה, יהיה חלה חצי מתוקה. מה אכפת לי מה מביא לו? אבל כל זה לצורך מצווה. מה הדין? מותר. גם פה, מורי ורבותיי. המנהל של התלמוד תורה, מה מבקש מהאבא? אין שכר לימוד. מה תעשה? מזגנים. זה נקש עמי ואדור עמך. אם זה דאורייתא, זה אסור. אם זה דרבנן, מותר. מה, הלכה קיימנה שזה דרבנן. נפקמינה, תראו, נפקמינה נפלאה. כשאני אגיד נפקמינה, אנשים פה, אם יסכימו אותי, אם לא. אבל זה נפקמינה בומבה. בכבוד, השאלה של כבודו. יפה, זה מחלוקת מרן מרנה. לדעת מרן, אפילו שאין. השאלה היא, לא שאלת אותי שאלה אחרת. הוא לא חשב על כלום. לא חשב על כלום. בלדעת מרן זה ריבית מוקדמת. אבל זה ריבית מוקדמת. אפילו שלא התכוונת. כיוון נתת לו מתנה, בשביל מה נתת לו מתנה? סתם? פתאום אתה נותן מתנות? סתם. אבל אדם לא נותן מתנות סתם. מי נותן מתנות סתם מתנות? היא כבודו נתן סתם מתנות, נהיה חברים של כבודו תמיד. אתה לא נותן מתנות סתם, נכון? הרב הלוקה, כבודו מחלק מתנות סתם, נבוא אליך, השם ישמרך. השם יאיר לך, הרב הלוקה. רגע, רגע, אני לא שומע. 10 אנשים, אני לא שומע. בכבוד הרב. כן, כי זה לא מהריבית. אבל לא שאלת אותי שאלה אחרת. כמה זמן זה ריבית מוקדמת? שאלת אותי הרב הלוקה, כמה זמן ריבית מוקדמת? אתה שאלת אותי כמה זה ריבית מוקדמת? כמה זה ריבית מוקדמת? זמן סביר. בספר מלווה השם של הרב משה לוי, זכר צדיק וקדוש לברכה, הוא כותב 30 יום. אבל איך קוראים לזה? בהליכות עולם חלק ח' מבואר ממרן זכר צדיק לברכה 3 ימים. הוא מביא ראיות למטה, כמה פוסקים שכתבו 3 ימים. הוא לא מביא סברה. הרב משה לוי מביא סברה, רגע מבחינה. הרב משה לוי מביא סברה. הרב משה לוי כל דבר, הוא אומר כל דבר 30 יום. המפרש בסוכה ישנה. כמה זה סוכה ישנה? 30 יום, נכון. אדם שיצא קודם הפסח לבדיקת חמץ, כמה זה? 30 יום. כל דבר בהנחה מצאנו 30 יום. גם פה הוא כותב, רגע מחילה, גם פה הוא פוסק. כמה זה ריבית ישנה? כמה זה ריבית ישנה? 30. זה הראיה של המין. זה הראיה של הרב של הרב משה לוי, זכר צדיק לברכה. דעת מרן זכר צדיק לברכה 3 ימים. אנחנו פוסקים משהו כמו הרב, לא כמו הרב. לכן לפי הרב 3 ימים. מי שיש לו שאלה כזה, שנפקמינה בזה, עוד פעם אני אומר, בכל מה שלמדנו פה בהלכות ריבית, מי שיש לו נפקמינה, וכל אדם יש לו נפקמינה בזה. אין אדם שאין לו נפקמינה. תיקחו דוגמה. תיקחו דוגמה, אני לא הבאתי כמה דוגמאות עוד עדיין על ה... עומדתי כמה דוגמאות על המעשה הזה. כן, אדם אדם שמלמד בתלמוד תורה, סתם, אז ראיתי כמה דוגמאות בספר ברית פנחס. אבל כל מי שיש לו שאלה בזה, כדאי שיתקשר לבית הוראה ברית פנחס, כל שאלה בנידון. עכשיו אני אביא עוד דוגמה, ריבית
מחליף לצורך מצווה. כולנו, יש לנו סבא וסבתא מבוגרים, אבא ואמא מבוגרים, שעכשיו עושים תורנות בין האחים, מי יהיה בשבת אצל האבא. נכון? עכשיו, אבא שיהיה בריא, ברוך הבא, רב הנשיא. האבא, כן, זה לא להתארח אצלו. להתארח אצלו, או עם האמא, זה לא רק להתארח אצלהם, זה להביא גם את האוכל. הם מבוגרים, הם לא יכולים כבר לבשל. קשה עליהם הבישול. אתה צריך להביא איתך את האוכל, אתה צריך להביא את הילדים, מה מכינים גם בישול? זה באהבה ושמחה. זה יטבול במקווה ויעשה את המצווה הזאת. זה חס ושלום, חס ושלום. עוד פעם, חס ושלום, קודם לא אומר נכון. למדנו את זה, כסח. קוף סמך, סעיף חט. בין אב ובני ביתו יש ריבית. אתה תסתכל שולחן ערוך מפורש. אב ובני ביתו יש ריבית. זה גם, תראה איזה סימן עשינו בזה, כסח, כי זה הסעיף הכי מכסח ביחוד ריבית. הוא שמח סעיף חט. הנה, הרב לוקה שמע את זה, היה אש, יצא מפה ככה. עכשיו, אני אסיים, הרב הגיע, אני מסיים, הגיע הזמן שלי. חצי שנייה אני מסיים. עכשיו, המורמי הרבותי היקרים, כולם צריכים להתארח אצל האבא, מביאים איתם את האוכל, וזה גם אצל האבא, אמא מבוגרים, גם צריך לטפל בהם, צריך לסעוד אותם, זה לא עבודה קלה, זה לא עבודה קלה. קודם כל, זה עבודה של שמחה. לטפל בהורים, אין לך למעלה ממנה, זה הדבר הכי טוב שיש בעולם, הכי כיף, אבל זה פיזי, זה לא קל, מציאות זה לא קל. עכשיו, עשו תורנות כל שבת, מי אמור להגיע בשבת? עכשיו, פעמים יש יומיים, דוגמה, ראש השנה, רבנו, ראש השנה זה יום אחד או יומיים? יומיים. בוא נניח שבועות ואחר כך שבת, כמה זה? יומיים. יש נניח שבת, שבת פקודה, התור של רבי ראובן. התור של רבי ראובן להיות השבת. רבי ראובן לא יכול לבוא השבת, יש לו שבת חתן של אחיו הגדול. סתם, מי זה אחיו הגדול? דוגמה, רבי משה. זה אחיו הגדול, יש לו שבת חתן. אומר לאחותו, איך קוראים לאחותו? נניח מרים, סתם דוגמה. אומר לך אותו מרים, תהי, תעשי טובה. אני עכשיו לא יכול לבוא שבת פקודה. את תחליפי אותי, אני אחליף אותך. מתי התור שלך יהיה? ראש השנה יומיים. ריבי. למה? שמור לי, אני אעשה עם העבודה היום, אני אעשה עם לך עבודה למחר. זה אותו סוג עבודה או זה עבודה יותר קשה? זה עבודה יותר קשה. לכאורה זה ריבית. אבל פה כיבוד הורים, מה זה נקרא? צורך מצווה. אם זה ריבית דאורייתא, מה אנחנו אומרים? זה אסור. אם זה דרבנן מותר. כן, מה זה מותר? טוב, עוד נמשיך על זה. אחרי פסח, משבוע הבא נתחיל לראות קצת הלכות פסח, אבל אחרי פסח נחזור להלכות ריבית לקוף עין ג' ללמוד אותו על הסדר. יש הרבה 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 פרטים בנושא הזה. ברוך ה' לעולם. אמן ואמן.